בוקר טוב, ברשות כל באי הכנס, ברשות כל המכובדים. התכנסנו היום לכנס מיוחד וייחודי, ליבי במזרח, כנס המחקר הוודאי הבינלאומי של מכללת אורות ישראל. ליבי במזרח, כותב רבי יהודה הלוי, ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב, איך אתאמה את אשר אוכל ואיך יערב. שיר כיסופים לארץ ישראל עוד בהיותו בספרד, המזרח שלו היא ארץ ישראל. לכנס היום, ליבי במזרח, יש בעיניי משמעות כפולה. משמעות אחת, ליבי במזרח, אצל ועם יהודי המזרח, שבאופן מדויק ונכון צריך לקרוא להם יהודי ארצות האסלאם. אז היום ליבנו עם יהודי ארצות המזרח בהגות, בקשר לארץ ישראל, בעלייה ובהתיישבות. וגם ליבי במזרח, וזו המשמעות השנייה, המשמעות של ארץ ישראל, כפי שכתב רבי יהודה הלוי, השיבה לציון, השיבה למדינת ישראל, מדינת ישראל בת ה-70. לשיתוף הפעולה של הפיקוח על היסטוריה וחמד עם מכללת אורות ישראל פנים רבות. קשר עם הנהלת המכללה, עם מובילי וראשי החוג להיסטוריה כאן ברחובות ובעיקנה. מפגשים שנתיים עם פרחי ההוראה בשני הקמפוסים להצגת תמונת המצב ולימודי היסטוריה וחמד, דגשים, כיוונים וגם בכנס היום. בתוכנית הלימודים של היסטוריה בחמד מקבל לנושא יהודי ארצות האסלאם ביטוי משמעותי. כבר בחטיבת הביניים ובכיתה ט' נלמד לנושא מעמד היהודים כמיעוט בארצות האסלאם מבחינה משפטית, הפריחה החברתית, כלכלית ותרבותית בבבל, במצרים, בקירואן ובספרד, וגם על רדיפה ושמד בצפון אפריקה, תימן ופרס. בנוסף לכך יכולים המורים לבחור ללמד על היצירה היהודית בימי הביניים, נושא שכולל בתוכו למידה מעמיקה על גדולי תורה, פוסקי הלכה, סופרים ומשוררים מארצות האסלאם. בכיתה י' נלמד השינוי במעמד המשפטי של היהודים בעת החדשה בקהילות שונות ובתוכן גם בארצות האסלאם, תנועת ההשכלה, בתי הספר של קיח, חדירת רעיונות ההשכלה לתימן, אופן ההתמודדות של רבני הקהילות הספרדיות והקהילות עצמן עם אתגרי המודרנה, התבססות התנועה הציונית בקרב היהודים בארצות האסלאם ועוד. התלמידים לומדים על נאציזם ושואה, כאשר במסגרת הנושא נכללים גם אירועי המלחמה בצפון אפריקה וגורל היהודים במדינות אלו. במסגרת הנושא מיישוב הארץ להקמת מדינה בארץ ישראל עונים התלמידים על יהודי ארצות האסלאם בהיבטים הבאים, הכשרות החלוציות, הפרוד, ההפלה, ההשלכות של החלטת כ"ט בנובמבר ומלחמת העצמאות על מצב היהודים במדינות ערב, גלי העליות של שנות ה-50, עיירות הפיתוח ועוד. ואני רוצה ברשותכם להפנות זרקור לתוכנית נוספת שלנו, תוכנית חמד ועד, שבה כל תלמידי החינוך הדתי נפגשים עם איש עדות ומתעדים את סיפורו. איש העדות יכול להיות ניצול שואה, כמו גם אנשי עדות שמספרים על העלייה וההתיישבות בשנות ה-50 וה-60. זוהי תוכנית חובה והיא חלק מציון הבגרות בהיסטוריה של תלמידי החמד. התוכנית מאפשרת מפגש בלתי אמצעי עם איש העדות. התלמידים שואלים, מתעניינים, מסתכלים בתמונות ולומדים מדרכם ואורחות חייהם של אנשי העדות. כך שאם נסתכל במבט מקביל על נושאי תוכנית הלימודים שזה אתה סקרתי מול תוכנית הכנס היום, נוכל לראות בבירור את ההתאמה בין השניים. ברצוני להביע את הערכתי הרבה לראשי מכללת אורות ישראל על היוזמה והביצוע של הכנס, ואנחנו שמחים שנפלה בחלקנו זכות גדולה להיות שותפים ליום הזה. תודה למחנכים להיסטוריה ולמדריכים להיסטוריה שנמצאים כאן. יום מעניין ופורה לכולם. תודה.